שלום לכולם, ברוכים הבאים לדבור הפמט, ואיתו איתכם פה, והיום אני מתחיל סדרה חדשה בשם Top 10 Star Wars, שבה אני מדרג נושאים ממלחמת הכוכבים. היום נדרג את הקרבות הטובים ביותר, מסרטים 1 עד 6 וסדרת המשחקי מחשב Force Unleashed, שיש לי את כולה במחשב ובווי ובפלייסטיישן, אז תקבלו. אובי וואן קנובי נגד דארת ויידר, סרט 4. הקרב הזה הוא הקרב חרבות הראשון בהיסטוריית הסדרה. לא קרב עצמו כזה מרגש, אלא מה שרואים תוך כדי. ויידר פוגש לראשונה את מורו לשעבר, ואחר 20 שנה שלא התראו, כל אחד פורק את כעסו על השני, ולבסוף ויידר הורג את אובי וואן. מספר 9, רם קודה נגד סטארקילר, פורס אנלישט. לאחר שגדל והפך לתלמידו של דארת ויידר, סטארקילר עומד מול המבחן הראשון שלו, להילחם בג'די הראשונה בחייו. זו אינה הפעם הראשונה שבה הוא מחזיק את החרבות, אבל לעולם לא נפגש הסית' לורד הצעיר נגד ישות כל כך חזקה עם הכוח, חוץ מדארת ויידר כמובן המורה שלו. ובסוף היכולת ניצחה את הניסיון וקודה עוצמתי הפסיד והפך להסיר של סטארקילר. מספר 8, רוזן דוקו נגד אנקין סקייווקר ואובי וואן קנובי. סרט 3, הקרב שפתח רשמית את מסעו של אנקין לצד האפל. דוקו החזק פגע במאסטר קנובי והשאיר את אביר הג'די המעורער להילחם נגדו לבד. אנקין כורת את ידו, את ידיו, באופן כללי זה שתי הידיים, ובעידוד פלפטין עומד על חוקי הג'די וכורת גם את הראש שלו. קרב מעניין, לא? מספר 7, הרוזן דוקו נגד מאסטר יודה, סרט 2. הפעם הראשונה שרואים את יודה בפעולה, וזה מדהים. למרות שדוקו מאוד חזק, וכמעט אי אפשר לנצח אותו, יודה מראה לראשונה בהיסטוריה למה הוא מנהיג הג'דאים. קרב גדול בהחלט. בהחלט. עוד הפרקה של ג'ורג' לוקאס הבמאי. ווינדו ובחירי הג'די נגד הנשיא פלפטין, סרט 3. כאן הפך רשמית הנשיא המעורער לסית ידוע וגם לקיסר. אם אנקין לא היה מתערב ומחלץ את הקיסר הנכנס לתפקיד, סביר להניח שהרפובליקה לא הייתה הופכת לאימפריה. קרב שחיסל את מסדר הג'די. מספר 5, לוק סקייווקר נגד דארת ויידר, סרט 6. זה הקרב האחרון של הטרילוגיה המקורית. בהתחלה מסתייג לוק מלהתייצב נגד אביו, אבל לאחר כי הוא אומר כי שליה, אחותו, תעבור היא אל הצד האפל, הוא נותן לזעמו לשלוט וקורט את ידיו של ויידר אביו. הקיסר מחשמל את לוק כי הוא לא עובר לצד האפל, וויידר מציל את הבן שלו. הטרילוגיה מסתיימת מושלם. מספר 4, דארת סידיוס נגד מאסטר יודה, סרט 3. הקרב הזה הוא ההזדמנות האחרונה של הרפובליקה הישנה להביס את הנשיא פלפטין, כלומר הקיסר. בקרב הזה שני הדמויות החזקות ביותר בגלקסיה נלחמות, אבל כאן, למרבה ההפתעה, יהודה מפסיד ויוצא לגלות בדגובה. הרפובליקה ומסדר הג'די יופלו. מספר 3, דארת מול נגד קווי ג'ונג'ין ואובי וואן קנובי, סרט 1. הקרב שפותח את המלחמה המחודשת בסית, דארת מול חזק ומהיר, כפי ששום סית אחר היה יכול להיות. סכנה אמיתית לשני אבירי הג'די, ובסוף נרצח קווי ג'ונג'ין בידי מול, ואובי וואן הצעיר נאלץ להילחם בו לבד, ואף מנצח. קרב פשוט אדיר. מספר 2, אנקין סקייווקר נגד אובי וואן קנובי, סרט 3, הקרב בו דארת ויידר נולד. אנקין חושב שזו האימפריה שלו, שיוכל להפיל את הקיסר ומסדר הג'די לבדו. אובי וואן ופדמה אשתו, שכמעט נהרגים בשביל להחזירו לצד המוח של הכוח, לא צולחים במשימתם, ופדמה גוססת. אובי וואן לבסוף נאלץ להילחם ואף לפצוע באופן אנוש את תלמידו וחבר הטוב לשעבר, שלבסוף נשרף והופך לדארת ויידר. והקרב הטוב ביותר בהיסטוריית סטאר וורס הוא... מספר 1, המנצח שלנו, סטארקילר נגד דארת ויידר, פורסט אנלישט 2. הקרב הזה הוא הטוב ביותר מכמה בחינות. סטארקילר, שנשלוט בידי החזיונות והפקודות של ויידר, בא לנקום ומגלה שכבר יצרו שיבוטים שלו. הוא כמעט והורג את ויידר לאחר שהוא פוגע בחברתו ג'ונו, ובסוף מצליח להרסנו רם קודה הג'די, וויידר הופך לאסיר שלהם. וגם בגלל סוף הסיפור שלנו זה עוד יותר אדיר. לives,
אז כן חברים, זה מה שאצלנו בחוץ חושבים. זה קרב סטאר וורס הטוב בהיסטוריה. אז נראה לכם שפספסתי משהו, טעיתי, או שאפילו אהבתם את הסרטון הזה. תנו בלייק ובסאבסקרייב ובתגובה. ביי ביי!